היום יום שני, בשבוע שעבר, אז סבתא שלי, אמא של אבא שלי, שהיא גם הסבתא היחידה שנשארה לי, אז המצב הבריאותי שלה הידרדר, היא כבר בתשעים, אבל מאיך שהיא מתפקדת, היא נורא חיה, כאילו היא אישה מאוד דומיננטית, יש לה סיי, היא לא מפחדת להביע את העמדה שלה. סבתא כזאת שאפילו שהיא נורא מבוגרת, אז היא עדיין חיה את החיים. האמת שהראיתי לכם אותה בוולוגמס, זה היה ביום 22. אני אשים לכם קישור בתיבת מידע של הוולוג שהראיתי לכם את המפגש שלנו. עם הסבתא מצד אמא לא זכיתי לעשות את זה, והפעם הבנתי שאני חייבת לתעד הכל. מי שראה את הוולוג איתה בטח ראה איזה מקסימאי. אפשר לראות גם בוולוג שהיו לה טיפה בעיות בזיכרון, היא התחילה לשכוח דברים, אבל סך הכל היא הייתה מאוד בסדר. עדיין יכולתי לדבר איתה, היא הייתה מאוד קשובה, היא גם הייתה עונה לי. בשבוע האחרון היא באמת הייתה הרבה בבית חולים. ביום שישי אמרו לי שהיא מרגישה טוב יותר. אני לא אשקר לכם, אני בן אדם מאוד אופטימי, אבל הייתה לי אינטואיציה כזאת שלא בסדר, שכנראה שזה הסוף, זאת עוד פרידה. אני ניסיתי כמה שיותר להעלים את המחשבה הזאת מהראש, אבל גם השלמתי איתה. קיבלתי את זה שזה מה שזה וככה החיים וצריך להמשיך הלאה, בגלל שגם עדיין אני בסוג של אבל על סבתא מצד אמא, אז כשזה בא לי עוד פעם, זה היה כזה, אוקיי, אז זה יקרה שוב. מן הסתם קיוויתי מאוד שהמחשבה הזאת לא נכונה, ולא רציתי שזה יקרה, אבל האינטואיציה הזאת הייתה מאוד חזקה. נחשוב חיובי למרות שאני עם אינטואיציה לא טובה. יום למחרת, יום שבת בבוקר, בדיוק אני וניקיטה שיחקנו במחשב, הייתי במצב רוח מאוד שמח, ואבא שלי מתקשר אליי, ואבא שלי לא מתקשר סתם ככה, כאילו בדרך כלל כשהוא מתקשר, אז יש לו משהו להגיד לי, להודיע לי, אם זה משהו שמח, אם זה משהו עצוב. אבא שלי גם בן אדם מאוד עסוק, אבל הוא יודע שאני בסדר. הוא לא דואג יותר מדי. נגיד אמא שלי אז כן אוהבת כל הזמן לוודא מה קורה וזה. מסתכלת על הפלאפון ואני אומרת, אני מקווה שהאינטואיציה שלי לא צדקה. אני עונה לטלפון, היי! היי כזה מאוד שמח. כי אני לא רוצה שהוא יגיד לי משהו עצוב, ואז אני שומעת שהטון שלו מאוד רציני, ואני שואלת אותו, סבתא נפטרה? ואז הוא אומר לי כן. והוא אומר לי את מה שתמיד אומרים, אלה החיים, העיקר שהיא לא סבלה, היא מאוד אהבה אותך. לא הייתי מופתעת בכלל. ידעתי את זה עוד לפני שהוא אמר לי את זה. גם כשהייתה לי את האינטואיציה הזאת, אני השלמתי עם זה, לא בכיתי. אני מסיימת את השיחה עם אבא שלי, אני מסתכלת על ניקיטה, ואני אומרת לו, ידעתי. ניקיטה מנחם אותי, ואני אומרת לו, טוב, בואו נמשיך לשחק במחשב. אז אנחנו ממשיכים לשחק במחשב, ואני מתחילה להבין שאני בשלב ההכחשה. אם אתה אומר שאתה בהכחשה, זה אומר שאתה בהכחשה, אני לא יודעת. אני רק יודעת שניסיתי להעלים את המחשבה מהראש, ניסיתי לא לחשוב על זה. אני שנייה עוצרת את המשחק ויורדות לי דמעות. למה זה צריך לקרות לי שוב? בהפרש נורא קצר. למה החיים ככה? למה אנשים הולכים? אז אני יותר לא הולכת לראות אותה. אז זהו, כאן זה נגמר. את מכירה בן אדם כל החיים שלך? ואז הוא פשוט הולך. באיזשהו שלב הוא פשוט נפרד ממך, אפילו שלא רצית. היא במקום טוב, בגן עדן, אני באמת מאמינה. היא התאחדה עם סבא שלי, זיכרונו לברכה, בעלה. ואז אני חושבת על אבא שלי. הרחמים העיקריים שהיו לי, הם לא היו על עצמי. גם עכשיו אני כאילו, יורדות לי דמעות, אבל אני הפעם מרגישה שאני הרבה יותר חזקה. אז זה דמעות של הבנה מסוימת. פתאום התחלתי לחשוב על זה שאבא שלי אין לו הורים. זה עצוב לחשוב על זה שכאן זה נגמר. אבא שלי בן אדם מאוד חזק. והוא תמיד מעודד את כולם, אופטימי מאוד, לא מראה את הרגשות שלו. אתם לא תראו את אבא שלי בוכה. אני לא חושבת שראיתי את אבא שלי אי פעם בוכה. זה לא שאין לו רגשות מן הסתם, להפך יש לו את הלב הכי ענק בעולם. הוא רוצה לדעתי להיראות חזק בשביל כולם, כדי לתת דוגמה ולהראות שהכל בסדר, וזאת לדעתי הדרך שלו בלהשפיע.
על הסובבים אותו. כי הוא סך הכל באמת רוצה שלכולם יהיה טוב, אז הוא תמיד מנסה להיות הבן אדם האחראי, המבוגר, זה שאפשר לשים עליו את הראש לבכות, והוא כאילו ישמור עליך. לא יצא לי להראות לכם את אבא שלי ביוטיוב, כי הוא באמת לא רוצה להיחשף, אבל הוא בן אדם מדהים. זה אבא הכי טוב בעולם. בשבילי. אתמול היה יום ראשון, אני נסעתי ברכבת, הנסיעה הייתה ממש ארוכה ושמעתי מוזיקה באוזניות והסתכלתי דרך החלון, כזה כמו בסרטים. המוזיקה מאוד השפיעה עליי, המילים של השירים. זה ממש גרם לי לחשוב על סבתות שלי שנפטרו. הייתי קוראת לזה בכי, שקט. היו עוד אנשים ברכבת, לא רציתי מן הסתם למשוך תשומת לב, אז למזלי יש מסכות. כל המסכה שלי הייתה ספוגה בדמעות ובנזלת דוחה. פשוט כאילו בכיתי ואף אחד לא באמת יכל לראות שיורדות לי דמעות. נתתי לעצמי לשחרר את זה. ההלוויה הייתה בערב, ובדרך כלל כשאני בלוויות, אז אני מאוד בוכה ומאוד אמוציונלית, ואני לא מצליחה להחזיק את הדמעות, ופעם ראשונה בחיים שלי, שלא בכיתי בכלל. לא היו לי דמעות. הסתכלתי על סבתא שלי. לא האמנתי למה שראיתי. אני לא רואה נכון. זה חלום. זה לא אמיתי. היא לפני שנייה הייתה חיה. איך זה הגיוני? איך בן אדם בשנייה הופך מחי למת? כל פעם כשמישהו אמר משהו עצוב, אז אני ממשיכה לדבר איתו, אבל אני ישר מנתקת את הרגשות שלי. אני אומרת, כן, נכון, מעננת בראש, ומנסה כמה שיותר להתרחק מלחשוב על זה. אני פשוט רואה את כולם בוכים, אני לא בוכה. מה זה אומר עליי? זה לא אומר שאני לא אוהבת אותה. אבל אמרתי, מה, זה אומר שלי פחות אכפת? לא, בטח שאכפת לי. אז כאילו, למה אני לא בוכה? למה אני לא מתפרקת כמו שאני בדרך כלל מתפרקת? מה קרה למנגנון הדמעות שלי? הרי אני רואה אותה מול העיניים שלי, ואני נמצאת במקום עם מלא אנשים וכולם עצובים ובוכים. אז למה אני כל כך חתומה רגשית? נראה לי שלראות את אבא שלי לא בוכה, מה שבעצם השפיע עליי להישאר אופטימית ולנחם את כולם, להיות זאת שאנשים יבואו ויוכלו לפרוק את מה שהם מרגישים. הרגשתי שיש לי שליחות להישאר חזקה. התנהגתי פשוט כרגיל. נגיד, זה לא היה אתמול. כתבתי הספד, אבא שלי גם כתב הספד, הוא הקריא את הספד שלו, זה היה מאוד מרגש ומאוד מדויק לאיך שסבתא הייתה. זה מדהים לראות איך כאילו כולנו ראינו את סבתא באותו האור. הוא אמר את זה בצורה מאוד מכובדת, ואיך הוא מעריך ואוהב את אמא שלו. לא הרגשתי ממנו שהוא הולך לבכות או משהו כזה, זה שהוא אמר לה שהוא אוהב אותה. הרגשתי תחושת גאווה כזאת של וואו, סבתא בטח כל כך גאה בבנים שהיא גידלה. ואחרי זה אני הלכתי להקריא את ההספד שכתבתי. הצלחתי איכשהו לנתק את הרגשות שלי. בשונה מפעם קודמת, הקראתי את ההספד כמו בטקס. לא נתתי לעצמי להישבר, לא נתתי לעצמי לבכות, שכולם ישמעו שהכל בסדר. אני יודעת גם שסבתא לא הייתה רוצה שאני אבכה, בגלל שההספד הזה הוא בשבילה. רציתי שהיא תשמע שאני לא בוכה. אני אקריא לכם את ההספד, כי אני באמת גאה בסבתא שלי ואני רוצה שכולם ידעו איך היא הייתה. קוראים לה אלזה מצוב. אז ככה כתבתי. סבתא יקרה שלנו, מאוד מוזר לי לדבר עלייך בלשון עבר. עוד לא מצליחה להקל שאת לא כאן. אני זוכרת איך כשהייתי ילדה, היינו באים בכל יום שישי ואת היית מתמלאת באושר. תמיד אהבת אהבה ללא תנאים, תמיד היית אכפתית ודאגת לכולם. סבא ואת הייתם מפנקים אותנו בשוקולדים והפתעות מתוקות. הכנת את האוכל הכי טעים שיש, ותמיד וידאת שכולם אוכלים ונהנים, סוויים, וכמובן מסיימים את האוכל. אני זוכרת שתמיד הייתי מחכה להגיע אלייך, ולאכול כבר את השניצלים הטעימים שלך, הממולאים, הגפילטה פיש, וכל דבר שהכנת היה מושלם. הרגישו שאת מכניסה אהבה לאוכל שלך. כמה הערצה יש לי אלייך, סבתא. אישה שהיא מעוררת השראה, חזקה, חכמה ויפה. תודה לך, סבתא, על שילדת את אבא שלי ואת דודים שלי. את וסבא גידלתם בנים לתפארת. בזכותכם כולנו כאן היום. זכיתי להיות הנכדה שלך. זכיתי בסבתא הכי מדהימה שנכד יכול לבקש. לפני חודש הייתי בתל אביב ביום סידורים. השעה כבר הייתה ממש מאוחרת, אז עליתי על אוטובוס שיקח אותי לרכבת.
הייתי יותר מדי מרוכזת בפלאפון, ולא שמתי לב שבטעות פספסתי את התחנה שלי. ישר יצאתי מהאוטובוס להבין איפה אני נמצאת. אני מזהה את המקום. סבתא גרה ממש כאן. הבנתי שזה סימן משמיים שאומר לי ללכת לבקר אותך. זאת לא הייתה טעות. זאת הייתה המתנה שקיבלתי להיות עוד קצת בקרבתך. אז הפתעתי אותך ואת ממש שמחת. זאת גם הייתה הפעם הראשונה שצילמתי בווידאו את המפגש שלנו. לא ידעתי שזאת גם תהיה הפעם האחרונה שלנו ביחד. אוהבת אותך סבתא. סבתא תמיד הייתה שואלת אותי מה עם חתונה וזה. אמרתי לה תמיד אל תדאגי, תהיי בחתונה. הייתה לי תקווה שבאמת היא תהיה, אבל אי אפשר לדעת מה יהיה בחיים. בגלל זה תמיד היה חשוב לי להגיד לה שאני מאושרת, ושיום אחד אני אתחתן, ושיום אחד יהיה לה נינים גם ממני, כי כן היא זכתה לראות את הנינים שלה. אני בטוחה שהיא ידעה את זה בעצמה. זה יקרה, גם אם היא לא תראה. היא תמיד הייתה אומרת לי כשהייתי מתקשרת אליה, את יודעת שאני רואה אותך כל הזמן בטלוויזיה, כי יש אפשרות לשים את היוטיוב בטלוויזיה. הייתה ממש מתלהבת מזה. הייתה רואה את הוולוגים, אומרת לי, אני ראיתי מה עשית באותו יום, וזה. כשצילמתי אותה לוולוג, אז גם כאילו, שמחה שהיא הולכת להיות בטלוויזיה. אפשר לומר שהיא הייתה בין הצופות האדוקות שלי. כשהייתי ילדה קטנה, יום אחד עשיתי איתה יום כיף, והלכנו לשוק, והיא קנתה לי כל מיני דברים, ואני נורא התלהבתי, כי היא הרשתה לי מה שבא. ואתם יודעים כזה סוף סוף ההורים לא שולטים עליי, ויש קטע כזה לסבתות שהן מאוד אוהבות לפנק. אני רואה פלשבקים מאותו יום ואני זוכרת אפילו איך היא נראתה ואיך הכל נראה, וזה מדהים. זה משהו שאין לי את זה בווידאו, אבל יש לי את זה פה. היא תמיד נראתה טיפ טופ, תמיד נראתה טוב, הייתה מטפחת את עצמה, היה לה ריח טוב כזה. הפעם האחרונה שדיברתי עם סבתא, לפני שבועיים, שבוע אחרי זה היא כבר הייתה בבית חולים, אני דיברתי איתה ממש לפני, צילמתי את זה אפילו לבלוג שאני מתקשרת לסבא וסבתא שלי, והיה לי ממש כיף לדבר איתה. היא נשמעה מעולה, לא חשדתי בשום דבר. המשפטים האחרונים שאמרתי לה זה שאני אוהבת אותה ושאני מתגעגעת אליה, והיא אמרה לי את אותו דבר. אני שמחה שהספקתי לומר לה את זה. וואלה, אני לא רוצה להתייפף ולהגיד שתמיד הייתי מתקשרת אליה, כי זה ממש לא נכון. רק בשנים האחרונות, ממש כשעברתי לגור לבד, אז התחלתי יותר להתקשר לסבא וסבתא על בסיס קבוע. אחרי שסבתא שולה מצד אמא שלי נפטרה, אז היה לי מאוד קשה להתקשר לסבתא אלזה. אני נורא כעסתי על עצמי שקשה לי להתקשר אליה. לא הצלחתי עדיין להשלים עם העובדה שסבתא אחת נפטרה לי, והייתי מאוד קרובה לשתיהן. באיזשהו מקום אני מרגישה שקצת הייתי לא פרית בקטע הזה. כן הייתי מתקשרת אליה פה ושם, לא יותר מדי אני מודה, וזה באמת בגלל שכל פעם כשדיברתי איתה בטלפון נזכרתי בזה שרק היא נשארה לי. לא רציתי שאם יקרה לה משהו אז אני שוב אשבר ואבכה ברמות, וזה ככה המון זמן יכאיב לי כמו שעד היום כואב לי. ובגלל זה אמרתי אני לא רוצה כמה שיותר להתחבר לבן אדם, כדי שאחרי זה הרגשות שלי לא ייפגעו. לא הייתי צריכה לעשות את זה, כאילו זה לא אשמתה שעשיתי את זה. עשיתי את זה בהתחלה בחוסר מודעות, ואז בהמשך הבנתי שאני עושה את זה ושזה לא בסדר. אני באמת פחדתי לאבד אותה, ונראה לי זה גם מה שעזר לי אולי פחות לבכות ולהיות יותר חזקה. ויכול להיות שאם באמת הייתי מדברת איתה הרבה יותר, אז הייתי נשברת הרבה יותר. אבל עכשיו, כשזה קרה, אז אני מבינה שזו טעות, ואני כל כך מצטערת שזה מה שעשיתי. איך אומרים? רק אחרי שמאבדים משהו, מבינים כמה הוא היה חשוב לך. אני כועסת על עצמי שחשבתי על עצמי ולא חשבתי עליה. זה גם לא שהיא עשתה איזה משהו שבגלל זה עשיתי את זה. זה יכול לקרות גם ההפך. גם אם היא קודם הייתה הולכת לעולמה, אז כנראה שהייתי עושה את זה לסבתא שולה, לסבתא השנייה. לא היה משנה מי הבן אדם, זה פשוט אני שהכנסתי לעצמי לראש את המחשבות האלה של אל תקשרי יותר מדי, כי אחרי זה את סתם כאילו תדפקי. והיום אני מבינה שלא משנה מה, אני עדיין הייתי מאוד קשורה אליה. בגלל זה אני כל הזמן אומרת לכם, תתקשרו יותר לסבא וסבתא, אל תשכחו. אני זוכרת כשהייתי ילדה קטנה והסבים והסבתות היו מתקשרים אליי, אז לא היה לי כזה כוח, אבל הייתי מדברת איתם. הייתי כזה, איי, כן, הייתי מנסה למהר את השיחה, וככל שהתבגרתי, הייתי להפך, מנסה להאט את השיחה, כמה שיותר לדבר איתם. ככל שגדלים יותר מבינים. עכשיו נשאר לי סבא אחד,
טפו טפו טפו, הוא יקבל ממני את כל עצומת לב שצריך. למרות שכן, אחרי שאשתו, סבתא שולה, נפטרה לפני שנה, התקשרתי אליו מלא, כי ידעתי שהוא לבד והוא מתגעגע אליה. מצד שני, גם סבתא שלי, אלזה, לפני שהיא נפטרה, היא כאילו איבדה את סבא שלי. זה פשוט היה יותר מדי בשבילי. יכולתי להתקשר יותר, אבל אי אפשר להחזיר את הגלגל לאחור. וזה מה שזה. הפעם האחרונה שפגשתי את סבתא שולה מצד אמא, זה היה כשהלכתי להפתיע אותה. לא סיפרתי לה שאני הולכת להפתיע אותה ואת סבא, והייתי אמורה לבוא עם אחת הנכדות. היא בסוף לא יכלה להגיע, והיא אומרת לי, שומעת, כאילו, אם את רוצה, את יכולה לחזור הביתה. ואני כבר הייתי חצי דרך, אפילו שזאת נסיעה מאוד ארוכה, כי אני בצפון והם בדרום. אמרתי, מה, אני כבר אסע אליהם, כאילו, אוקיי, אז לא תגיע, אז אני אגיע לבד. ואני ממש שמחה שהלכתי להפתיע אותם בכל זאת, כי הם ממש שמחו. ואני מאמינה שגם זה היה סימן משמיים, כי זאת הפעם האחרונה שפגשתי אותה, וראיתי אותה עוד כשהיא בריאה וחזקה. חודשיים אחרי זה, היא נפטרה. זה היה בסוף 2020. תחילת 2022, קרה לי אותו דבר עם סבתא עזה, מצד אבא. זה מטורף איך הפעם האחרונה שפגשתי את שתיהן זה כשהלכתי להפתיע אותן. אני באמת מאמינה שלכל דבר יש סיבה. רשמתי לכם בסטורי באינסטגרם שלי, אני קצת אתנתק מהרשתות החברתיות. זאת הייתה הסיבה. הרגשתי שאני צריכה קצת לקחת זמן לעצמי. אני כל כך שמחה שהדלקתי את המצלמה, כי זה ממש עזר לי לפרוק את מה שלא הייתי מסוגלת לפרוק מול אנשים. מול המצלמה זה פשוט גורם לי להשתחרר, אני מרגישה כאילו זה כמו פסיכולוג. אני עכשיו כזה שלמה עם זה. אני עדיין באבל, אתמול התחלנו את השיבה, אבל אני בסדר. אני באמת בסדר. מה קורה? אה, נכון, מה קורה? בסדר, מה איתך? אני